שלום לבתל אלמר, מיד נברר מה עם קשרי קהילה. אך תחילה שלום לדובי דוד, מנכ"ל דובי מהנדסים. שלום דובי. שלום. דובי, חיפויים זה דבר מאוד מאוד יפה על בניין, הבעיה כשזה מתחיל להתפרק. וראינו כמה מקרים לאחרונה מאוד מפחידים. אמת. מה קורה? נתקע, זו תופעה שבעצם הפכה להיות משהו סוחף, בדרישה סוחפת מרשויות, לצפות בניינים בחיפויים קשיחים. שמה זה אומר חיפויים קשיחים? חיפויים קשיחים, הכוונה חיפויים קרמיים, לא טיח. טיח נחשב לחיפוי לא קשיח. טיח גם לא יכול ליפול. טיח, כשהוא נופל זה לא נורא. בדיוק. כשאני חוטף איזה בראש, קצת טיח, אז לא קרה כלום. נכון. כשנופל אבן של 40 קילו בראש, זה קצת יותר בעייתי. חיפויים קשיחים זה או חיפויים קרמיים, שאנחנו מכירים אותם בצורת פסיפס קרמי, או עריכים קרמיים. התקן מגביל את הפסיפס, הוא מגדיר את הפסיפס כ5 סנטימטר בערך. כשמערכים יותר גדולים זה נקרא עריכים קרמיים, וגם זה מוגבל לשטח של בערך 0.35 מטר מרובע, שזה כ-60x60. אוקיי. עריכים קרמיים מעריכים בעייתיים, תכף אני אחזור לזה ואני אסביר למה. הסוג האחר הוא חיפוי, מה שקוראים חיפוי שיש, אבל התקן מכנה אותם חיפוי אבן. אוקיי. אין חיפוי שיש בתקן, יש חיפוי אבן. שזה מה שאנחנו רואים, כל ירושלים מלאה בחיפויים כאלה. בירושלים זה בנייה מאבן, זה כבר משהו אחר. אבל מה הבעיות? הבעיות הן שאנחנו מבחינים בנשירה של חיפויים מהקירות. אני נתקל בעבודה שלי בהרבה מאוד מקרים שאת באה לבניינים ופשוט השיש או האבן משתחררים מהחיבוק שלהם לקיר ונופלים. עד כדי כך שבניינים מוכרזים כמבנים מסוכנים. כלומר, במקום שיפתרו את הבעיה, אז העירייה מגדרת את הבניין ואומרים, כאן לא נכנסים כי זה מסוכן. אבל בעולם אנחנו רואים כל כך הרבה מבנים שאין להם חיפוי כזה. למה אי אפשר באמת להסתפק בטיח או בציפויים היום מאוד מודרניים? אפשר להסתפק, אבל כי נכנסה מודעות לפני כ-30 שנה, שאנחנו צריכים ללכת צעד קדימה, כי פעם בשנות ה-50 וה-60 עבדו עם חיפוי טיח שנקרא שפריץ. כל אחד מכיר מה זה שפריץ. נכון. והשפריץ במשך השנים ספג אבק, לכלוך, ונראה לא טוב. ואז אמרו, בואו נעבור לדור שלישי, או שני, או whatever, ואנחנו נבצע בחיפוי קשיח. שזה באמת מאוד מאוד יפה, אין סיבה לוותר על זה, דווקא פה אני חושבת שזה יפה וכדאי לעשות את זה, אבל איך מונעים את המצב שזה ייפול? יפה. אז יש 2 תקנים שקובעים כיצד צריך להרכיב את האבן. הבעיה שלא מקפידים על ביצוע לפי תקן. מה, חוסכים בדבק, חוסכים בחומרי גלם? לפי דעתי, מחוסר מודעות. חוסר ידע. הדיוטות. כלומר, אני בא לשטח, וקבלן אומר, אני מדביק עם דבק טוב, עזוב אותי מהתקן. אני מדביק טוב, אני ככה עובד. עכשיו, התקן לא נוסח סתם, זה ועדת מומחים קבע איך צריך. אנחנו צריכים לזכור שאם נחשב חישוב של משקל, אריח אחד בגודל של 30x60, בעובי 4 סנטימטר, שוקל בין 20 ל-40 קילו. וואו. זה פשוט משקל אדיר, זה כמו שבימי קדם היו מגינים על עיר מבוצרת עם אבנים, היו שמים אותם על החומות, וכשהוא היה מתקרב, זורקים עליהם אבנים. כאן אנחנו מקבלים את האבנים בלי שנהיה אוהב, כי פשוט זה נופל. אז באמת, מה עושים? איך מונעים את המקרה הבא שאבן תיפול מבניין? המניעה צריכה לעבוד עם פיקוח הנדסי, ואני בדיון הבא אני אדבר על זה, פיקוח הנדסי, בתנאי שמהנדס שמפקח יבין על מה הוא מפקח, יכיר את החוקים, ידע מה לדרוש, וכמובן שהקבלן או היזם יהיו מודעים לעובדה שהם חייבים לעבוד לפי התקן. האחריות על מי? האחריות היא משולבת. היזם יש לו אחריות כי הוא מוכר, הקבלן, המבצע, יש לו אחריות כי הוא המבצע. אז למי חוזרים אבל ברגע שדבר כזה קורה? זה תלוי, כתובים את היזם כמובן. והיזם מודיע צד ג' לקבלן, ואני בתור דייר, בתור קונה, יש לי בית שאני לא יכול להסתובב בחצר כי נופלים לאבנים. וגם לא עובר אורח. וגם לא עובר אורח. דובי, תודה רבה לך. תודה רבה.